שלום לכולם, אנחנו בשיעור על אי שוויונים. בואו נקרא את השאלה. רשמו ליד כל אי שוויון שלושה מספרים השייכים לפתרונו. אז בואו נכתוב את א', 2x גדול מ-10. אם אני מחלקת את שני אגפי אי השוויון ב-2, אז x גדול מ-5. איזה מספרים אני אכתוב ל-x גדול מ-5? זה א', כן? זה א', אני אכתוב למשל 6, 7, ועכשיו ב', 2 פלוס x גדול מ-10, אני אפחית את ה-2 משני עברי אי השוויון, 2 ועוד x פחות 2 גדול מ-10 פחות 2. 2 פחות 2 זה 0, x גדול מ-8. זה היה, באלף היה x גדול מ-5, ופה x גדול מ-8, אז אחד הפתרונות, שלושה מספרים ששייכים, אז זה 9, 10, 20, ופה היה לנו x גדול מ-5, אז זה יכול להיות 7, 6, 7, 8. ונעבור הלאה לשאלה הבאה. שאלה הבאה, הקיפו, קודם ניקח צבע, הקיפו משוואות או אי שוויונים שהמספר 2 שייך לפתרון שלהם. אז בואו ניקח קודם x מינוס 2 שווה ל-0, אז x שווה ל-2, אז זה המספר 2 שייך לפתרון הזה, אני מקיפה את זה. עכשיו 2 כפול x שווה ל-0, אז x שווה ל-0, המספר 2 לא שייך לפתרון הזה, ולא, וחצי כפול x גדול מ-0, אז x גדול מ-0, זה כן שייך, המספר 2 הוא גדול מ-0, ואחרון חביב, מינוס 2 כפול x קטן מ-0. אז פה אני רוצה לחלק את שני אגפי אי השוויון במינוס 2, אני אחלק את שני אגפי אי השוויון במינוס 2, אם אני מחלקת את שני אגפי אי השוויון במינוס 2, אז הסימן מתהפך, ואז מינוס 2 חלקי מינוס 2 זה 1, x גדול מ, שימו לב, זה יתהפך בגלל המינוס, חילקנו, אם אני מחלקת במינוס או מכפילה במינוס, אני משנה את אי השוויון, גדול מ-0, אז x גדול מ-0, אז גם זה, המספר 2 שייך לפתרון, כי 2 גדול מ-0. ולשאלה הבאה. נתון, אי השוויון, x ועוד 7, בואו נרשום את זה, x ועוד 7 גדול מ-15. אני רוצה לבודד את ה-x, אז אני אפחית 7. x ועוד 7 פחות 7 גדול מ-15 פחות 7. 15 פחות 7 אני יודעת שזה 8. 7 פחות 7 אני יודעת שזה 0, אז x גדול מ-8. רשמו שני מספרים שהם פתרונות של האי שוויון, x גדול מ-8 זה יכול להיות 9 ו-10, ופה רשמו שני מספרים שאינם x גדול מ-8, 0 ו-2, הם אינם פתרונות, כן? והסתיים השיעור, זהו, נעבור לשיעור הבא.